שלום, אנחנו עכשיו נלמד קצת על שמונת מאפייני החיים. בכל יצור חי יש שמונה מאפייני חיים. הראשון זה נשימה, זה פליטת חומרים ואנרגיה מהסביבה. השני זה הפרשה, יכולת של אותו יצור לשחרר את אותם חומרים. בשלישי, בהזנה, הוא יכול לפרק, לשנות את החומרים ולייצר עם חומרים אחרים לטובתו. הרביעי זה רגישות ותגובה לגירויים, שיש ליצור יכולת להתכתב עם הסביבה. החמישי זה רבייה ותורשה, היכולת שלו להעביר את המידע התורשתי שלו לדור הבא. השישי זה גדילה, התפתחות, זה יכולת שלו לגדול, להשתנות. השביעי זה תנועה, זה יכולת שלו לנוע גם אם הוא לא פיזית משנה את מקומו. השמיני זה עצם זה שהוא מורכב מתאים. כדי להפנים את מהם שמונת מאפייני החיים, אנחנו ניקח את הדוגמה של סנדלית. זה יצור עם תא בודד, ונראה עכשיו אם קיימים בו כל מאפייני החיים. מבחינת נתונים לסנדלית, קוראים לסנדלית כי יש לה צורה של סנדל. על גופה יש ריסים קטנים, עדינים, שעוזרים לה לנוע. עוד מבחינת מבנה והתפקוד שלה, יש לה חריץ באמצע התא, שדרכו היא קולטת את המזון שלה, קוראים לזה פתח הפה. בגוף שלה יש בועיות כאלה שמתכווצות, קולטת מים. בסנדלית יש עברונים, כמו בכל תא יש לה ציטופלזמה, קרום, גרעין, ליזוזום, רשת אנדלסמית, מיטוכונדריה וריבוזומים. חלקי התא, מאפייני חיים קיימים בסנדלית. האם הסנדלית היא יצור חי? בכל יצור חי יש שמונה מאפייני חיים.